Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. רציתי את החוויה של מדינה אחרת, שפה אחרת, חוץ מזה שהטרמינולוגיה באיטלקית היא נורא לטינית. בדקתי איטליה, הונגריה, והחלטתי שאיטליה זה יותר בשבילי כזה. רק חשבתי הונגריה. אבל אחרי זה הבנתי שגם מבחינת הכסף זה טיפשי, כי זה ממש הסכום כאילו משמעותי יותר גבוה, וגם איטליה הרבה יותר מושכת מהונגריה. הונגריה זה, אתה יודע, מזרח אירופה. אני נורא חושב שזו מדינה שבא לי לבקר בה ובא לי לגור בה גם בלי קשר. זאת אומרת, הונגריה וצ'כיה לא נראות לי ממש קוראות לי. העדפתי את איטליה. קודם כל זה יותר זול, שזה לא, השיקול הכספי היה פחות חשוב פה, אבל מאוד מעודד. גם בגלל השפה, גם בגלל המחיר, והמרצות. מאוד בהונגריה בהתחלה דבר ראשון, אבל גם זה מאוד יקר, וגם זה לא, מדינה קרה, אנשים קרים, מאוד קר שם, לא מדבר אליי. המחשבה הכי גדולה הייתה איך לומדים איטלקית, אתה יודע, הם לא מסבירים לך באנגלית, הם לא מסבירים לך בעברית, איך אתה מבין איטלקית מאיטלקית, זה היה הפחד הכי גדול שלי. פחדתי מאוד, ידעתי סי, ידעתי נו, אריבדרצ'י וצ'או, 4 מילים וזהו. ידעתי ששנים עושים את זה, שרוב מתחילים מאפס באיטלקית. אמרתי שזה לא עובד. זה לא משהו שהפחד אותי, כאילו, על כל עניין השפה דווקא. זה לא היה משהו, זה לא היה שיקול ללמוד באיטליה או בהונגריה. אין ספק שהעובדה שבאתי לפה ועשיתי את המכינה באיטליה, זה הכריח אותי ללמוד הרבה יותר טוב ממה שהייתי לומד בארץ. ואת האמת ששפה שמגיעים אותה ממש מהר. הולך אותה 4 חודשים, אני יכול לדבר כמעט על הכל, עם טעויות, אבל מבינים אותי, שזה הכי חשוב. זה אפשרי, והרבה עושים את זה, וגם אנשים שהם קצת פחות חכמים ממני עושים את זה. להבין, זו שפה שבאמת, אמרו לי הרבה פעמים, לוקח זמן, ומבינים מהר. להבין זה לא בעיה. כשאנחנו הולכים למסעדה, לבר או משהו כזה, אנחנו ממש משתדלים להזמין באיטלקית, לדבר באיטלקית. אין לך עבודה אחרת, זה איטלקית. בית ספר זה איטלקית, ואתה קונה באיטלקית, ואתה שומע איטלקית, ואתה קורא באיטלקית, ואתה רואה, אין... גם בוא נגיד שאנשים לא מדברים שם אנגלית יותר מדי, אז אתה לומד מאוד מעט בשפה. זה כבר לא משנה לך באיזה שפה אתה לומד, כאילו אם זה באיטלקית או בעברית, זה ממש לא משנה לך. ומי שיוצא יצליח, אם אני הצלחתי, כולם יכולים להצליח. הצוות ממש טוב, נגיד כל העניין של הדירה ממש דאגו לי, כשהייתי צריכה לעבור מלאורטה, שגרתי איתה, אז הם ממש כאילו עזרו, והיא גם כאילו נתנה לי רשימה כזה, לכי לפה, לכי לשם, ניסתה לסדר לי ולשים מדירה. כאילו חוץ מלמוד הבית ספר בפעם הראשונה, שזה כל אחד מהדירה שלו, הגענו, דבר ראשון שלנו הייתה לנו שיחה עם המנהלת, כל דבר שאנחנו צריכים, טלפונים וזה הכל, סידרו אותנו, אמרו לנו איפה לקנות את הדברים הכי פשוטים אפילו, איפה לקנות כרטיסי טלפון, שנוכל לזה, מה הכי זול, מה... ועוד פעם, הגעתי לשם במצב שאני לא יודע כלום, אבל פשוט, אין לי מושג איך, אבל פשוט הבנו הכל. כבר ביום הראשון, אתה יודע, הרבה ידיים, הרבה זה. עכשיו יש ששיקול אנחנו באמת מנסים לעשות הכי טוב שאפשר ולא המינימום כדי לצאת את החובה. באמת יש הרגשה שהבית ספר מנסה לגרום לך להתקבל, לא רק פתאום משלם עבור השעות ותשבור את הראש לבד. כל דבר שכן יצא לי לבקש, ומוניקה ביקשנו ממנה סדרת טלוויזיה כאילו באיטלקית, ויום אחרי זה היא כבר הביאה לנו את זה. גם בבית ספר שם היחס מהמורים הוא מאוד, אתה מרגיש שזה לא בשביל שזה יעשה, אלא הם באמת נותנים מכל הלב. הם חשוב להם שתדע, חשוב להם, אם זה למוניטין שלהם, אם זה בשבילך, יש שם קשר מאוד טוב, במיוחד עם הישראלים. לא דווקא אני רוצה. מדהימים, מדהימים, באמת. Ciao! Benvenuti a Firenze! Sono un italiano vero.